קוראים לי לוי ואני לומד בחוג נגרות עם הרב אהרון, ובנינו כמה דברים מעניינים. פריסקופ, שפה רואים אני מסתכל מלמטה ואני רואה מה יש למעלה. בנינו רעשן שהוא עושה רעש חזק לכבוד פורים. בכל יצירה, מעבר לחוויה, יש פה גם המון רווחים לימודיים. תוך כדי החוויה, ילדים למשל ביצירה הזאת, הם צריכים למצוא את קו האמצע בבסיס ולדעת איפה למקם כל פיסת עץ. סיבה נוספת שהילדים בגללה מאוד מאוד אוהבים את החוג, כי בסיומה של כל שעה כזו הם חוזרים הביתה עם יצירה מאוד מאוד שימושית ונחמדה שהם מיד יכולים להראות לאבא ולאמא ולהשתמש בה כבר באותו יום, שזה כמובן מאוד מאוד נחמד בשבילם. אוקיי, תנו לי את הקצב רגע. גיטרה, מבחינתי גיטרה זה כלי שהמעלה שלו זה הזרימה. והמעלה שבזה שהילד לומד דבר ראשון קואורדינציה בין שתי הידיים, כי כל יד יש לה תפקיד אחר. לפתח שמיעה כמובן, קבלת עול זה הדבר הכי חשוב. שהילד לומד להתמקד בנושא, למרות שיש לו מחשב, והיום הילדים קשה להם לשבת הרבה זמן על משהו ולהעסיק את עצמם. ואחרי זה הוא יכול לקשור תחרות של לשבת עם החבר'ה בקונזיץ, נגן. תחביב שיש לו על כל החיים, שהוא פשוט ילמד ולמד את עצמו. החלילית זה כלי בסיסי שכל ילד מכיתה ב' יכול ללמוד, וזה פותח את השער לכל הסוגים של כלי נשיפה, קלרינט, חליל צד, סקסופון. אלו כלים שצריכים את התיאום בין הנשיפה לבין העיצבוע. זה נותן גם כן כמין תחושה של מרגוע לילד שמנגן בכלים האלו. בוא נעשה עוד שיר. האפשרות להתחבר מבחינה מוזיקלית לרגש זה דבר שיכול לחבר את הילד לעצמו, לתת לילד להשתחרר, לקבל ביטחון עצמי. חוץ מהערך המוסף הזה של הערך הרגשי, בחוג אנחנו לומדים הפקת צליל נכונה, שירה בכיוון, שירה בקולות, עובדים על קצב ועל כל מיני מגבלות שיש לנו, מגבלות קוליות שיש לנו, וגם על אינטרפרטציה, הבעה וכל מה שקשור בעניין הזה. אני היום מגיע עם שתי בשורות. הבשורה הראשונה היא שהצלחתם במבחן! שהצלחתם במבחן! עליך לגלות יותר רצינות בלימוד ובחנה של